טוב, הייתה לנו הפסקה קטנה שבוע שעבר, שכחתי להגיד לכם, אבל תענית אסתר, פורים, אז אנחנו ממשיכים. היום יש לנו למעשה עוד שתי הרצאות בסדרה הזאת של ה-70 השאלות הקשות ביותר ביהדות. היום השאלה היא מדוע כדאי לחזור בתשובה. מה זה בכלל תשובה? בשבוע הבא זה מחיית עמלק. מחיית עמלק. זאת אומרת, יש מצווה בתורה להתאחזר אל עמלק ולמחוק כל זכר ממנו, גם ילדים, גם בהמות, הכל. וזו מצווה שבאמת קשה להבין אותה. מדוע פתאום התורה מצווה עלינו דבר שהוא נראה אכזרי? מצד שני, מדוע הקדוש ברוך הוא לא עושה את העבודה, עבודה כזאת למחיית עמלק? אז על זה נדבר שבוע הבא. זאת השאלה אחרונה בין ה-70 השאלות. לאחר מכן נעשה דבר מיוחד לפסח, ואז יש לנו את חג הפסח. אני יכולה לשאול את זה. כן. למה צמים פורים? שאלה טובה. נכון, נכון. אבל תמיד, עם ישראל תמיד צם לפני צרה. אז תגידי תודה שאז היה 3 ימים, היום זה רק יום אחד. אז הצרה נגמרה. כן. לא, אבל כדי שלא תבוא הצרה, תמיד עם ישראל היה מתכונן לכל דבר שעמד בפניו, דבר, מצב קשה, עם תפילות, בקשות ותעניות וכדומה. הזכר למעשה התשובה שהם עשו אז כהכנה, זאת אומרת, לבאות, שהם לא ידעו מה יהיה, הקדוש ברוך הוא כמובן עשה להם נס, ואנחנו זה בדיוק מה שאנחנו מקווים ורוצים, שעל ידי ההכנות שלנו, גם כן הקדוש ברוך הוא יעשה איתנו ניסים שוב. כי גם היום יש לנו כל מיני בעיות, וכל מיני צרות, וכל מיני שונאים, שאם רק ייתנו להם, הם יעשו מה שההמן של אז רצה לעשות. ובכל דור ודור יש את ההמן שלו, היום יש את אחמד דינג'אן שם, נכון? יש כל האנשים האלה שנכנס להם ג'וק לראש. אבל זה הכל בשמיים. הקדוש ברוך הוא רוצה לעורר אותנו. טוב, אז אנחנו היום נדבר על התשובה, באמת נושא גדול מאוד. אבל לפני שאנחנו באמת נענה על השאלה מדוע כדאי לחזור בתשובה, צריך קודם כל להבין מהי תשובה, מה זה בדיוק, מה קורה. כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בעולם, הוא נתן לו את היכולת לשמר את העולם הזה, לשפר אותו. הוא נתן לו תפקידים. לא באנו פה לשחק גולף, לטייל, לאכול, לישון. כולנו קיבלנו תפקיד. אבל המכנה המשותף של כולנו, זאת אומרת, של כל האנושות למעשה, יהודים ולא יהודים, זה לשמור על העולם הזה, על הבריאה הזאת, להיות שותפים איתו. וכפי שאנחנו מסוגלים לשפר את העולם הפיזי, לוקחים חיטה, וטוחנים אותה, ועושים מזה לחם, ועוגיות, ועוגות עם קרם, עם שוקולד. המוצר הסופי הוא עוד יותר טוב מהמרכיבים הראשונים, נכון? כך היה אחד ששאל אחד מהתנאים, מי עשה עבודה יותר טובה? הקדוש ברוך הוא האדם, הוא אמר לו האדם, כי הוא ידע בדיוק למה הוא מכוון פה. כי אם הוא היה אומר הקדוש ברוך הוא, אז הוא היה שואל אותו על הברית מילה, אז בשביל מה הוא ברא אותו ככה, שצריך עוד לחתוך, כאילו לא גמר את העבודה. אבל האדם גומר את העבודה. האדם הוא ככה, זה, למעשה היהודי מזכירים לו, על ידי ברית המילה, בין היתר, שיש לו תפקיד חשוב מאוד, לגמור, לשפר, לעשות דבר שחסר. אז כפי שהוא מסוגל לעשות את זה בעולם הפיזי, לשפר את העולם הזה, לשמר עליו, אז גם כן הוא צריך לזכור תמיד, שהוא גם מסוגל לעשות את זה בעולם הרוחני. אבל מצד שני, הוא גם יכול לקלקל. יש לו את הבחירה החופשית שעליה דיברנו בהתחלת הסדרה, שאדם שונה מהבהמה, זה לא סך הכל מולקולות ואינסטינקטים. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה רובוטים, עושים אוטומט הכל, אז יש לו מספיק מלאכים. מה זה מלאך? אין לו בחירה חופשית. מה זה חיה? אין לה בחירה חופשית, זה הכל אינסטינקטים. שם זה בעולם הרוחני, ופה זה בעולם הפיזי. הכל אוטומט, כמעט אוטומט. האדם זה משהו משונה. הוא גם חצי מלמעלה וגם חצי מלמטה. ומעל זה, זאת אומרת, מעבר לזה, ניתנה לו גם כן הבחירה החופשית, שהוא יכול אפילו לבחור. זה דבר שאין שום בריאה בעולם. הוא באמת יכול גם לתקן וגם לקלקל. עכשיו, התורה מלמדת אותנו שהמעשים האלה, דרך הבחירה החופשית, אם הם מעשים חיוביים, הם מקרבים אותנו לבורא. אנחנו מתקרבים אליו. אם הם לא חיוביים, זה מעשה שלילי, אנחנו מתרחקים ממנו. הקבלה מסבירה שהפעולות, זאת אומרת, הפעולות שבין אם הן חיוביות או לא, הן בשלושה תחומים. יש את תחום המחשבה,
הדיבור והמעשה. נכון? ככה קבלה מסבירה שהאדם פועל בשלושה תחומים. מחשבה, דיבור ומעשה. ואם הוא עושה פעולות חיוביות, אז הוא מלביש על עצמו ועל העולם הזה, מה שנקרא לבוש אלוקי. הוא מלביש על העולם ועל עצמו לבוש אלוקי, אם הוא עושה פעולה חיובית. אם הוא עושה פעולה שלילית, אז הוא ממליך או מלביש על העולם הזה לבוש של הטומאה, של הסתרה החרה. ועל זה דיברנו כבר בעבר, אין טעם שוב לחזור לזה בדיוק מהי הסתרה החרה, מה זה כוחות הטומאה. אז זה כוח שלילי, זה כוח שנוגד את רצון השם, וזה כדי לאפשר בחירה חופשית. אבל האדם הוא זה שמחליט את מי הוא רוצה להמליך, למי הוא רוצה להישמע, להוראות של בורא עולם, או למשהו אחר לגמרי. האם הוא רוצה למלא תפקיד חשוב ולבצע מה שמוטל עליו, או לא. אז אם הוא עושה את הדברים הנכונים, אז הוא מלביש על עצמו לבוש אלו, הוא יוצר קשם עם הבורא, מתקרב אליו, ואם לא, הפוך. הוא הורס, מתרחק וממליך, או נותן כוח ושלטון לצד השני, של הסתרה האחרה. וזה למעשה, זה מה שאנחנו רואים במשך כל ההיסטוריה, כל הפשע, כל העוול, כל הרציחות והמלחמות, זה למעשה, זה הכוח ההוא, זה לא הכוח האלוקי, כי האלוקים הוא לא כזה. נכון? אבל לצערנו זה מה שאנשים בחרו. עד היום הזה, עד לא מזמן, המתורבתים ביותר גם כן, הגרמנים, הם בחרו בדרך הזאת. עכשיו, מכיוון שהאדם מסוגל להרוס, הוא מבורא עולם, רק רגע, אני לא אתן לך לעשות כל מה שאתה רוצה, נכון? אז לכן הסברנו כמה פעמים שהכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, הוא לא נותן לכל דיקטטור ללחוץ על כפתורים ולעשות מה שהוא רוצה. אתם זוכרים את רושצ'ב עם הנעל שלו? נכון? הוא היה מסוגל לעשות כל מיני שטויות, אבל הוא לא נתן לו מלמעלה שיעשה. אז האדם מוגבל, מי מגביל אותו? אלוקים, גם אם יש לך את הבחירה החופשית, לא אתן לך לעשות מה שעולה על רוחה, לא מה שאתה רוצה. אבל מצד שני, האדם מסוגל למספיק הרס, מספיק הרס יש בעולם. נכון? כמה יפנים הלכו עם פצצה אטומית אחת, נכון? מספיק הרס, הוא מסוגל לעשות הרבה רע. אומר הקדוש ברוך הוא, מכיוון שנתת לך את הכוח לקלקל, אני גם חייב לתת לך את האפשרות לתקן. לתקן. אם קלקלת, ואתה רוצה לתקן, יש אפשרות כזו לתקן. יש דברים שקלים מאוד לתקן. אתן לכם דוגמה קטנה, מה שקהלת אומר. מעוות לא יוכל להתקון. מעוות, דבר שמעוות, על מה הוא התכוון? למה הוא התכוון? על זה שהביא ממזר לעולם. הלך עם אישה נשואה, והביא ילד. עצם העובדה שהוא הלך עם אישה נשואה, גם זה כבר אבון חמור מאוד. תכן שאפילו הרס את המשפחה. אבל אם הוא הביא ילד, יש פה גם מזכרת אבון, קוראים לזה. ילד שהוא ממזר, הוא לא יכול להתחתן. קשה מאוד שיתחתן עם כל יהודי. וזה דבר, כל זמן שהוא בחיים, זה דבר שלא ניתן לתיקון. אז יש דברים שקשה לתקן. אבל באופן כללי, הקדוש ברוך הוא לא מעוניין שאנשים ימותו ושלעניש אותם. הוא רוצה באמת שהאדם יחזור. אליו, שיתקרב אליו, שיהיה איתו, ולכן יצר את האפשרות שנקראת תשובה. תשובה זה לשוב אליו, להתקרב אליו, ושאדם יתקן את עצמו ויתקן את מה שהוא קלקל. איך עושים את התשובה? זאת אומרת, מה בדיוק קורה כשאדם עושה תשובה? אז כתוב בספרים שעיקר התשובה זה החרטה, וידוי וקבלה לעתיד. חרטה מתחרט בלב, וידוי מתוודא בפה, ו מקבל על עצמו לעתיד, להימנע ממה שהוא עשה, או להתחיל לעשות מה שהוא לא היה, הוא לא עשה עד עכשיו. כל אלה שהזכרתי עכשיו שלוש, מקביל למה שאמרנו קודם, מחשבה, דיבור ומעשה. נכון שזה אלה מתחומים שהוא אדם פועל בהם, ומסוגל לתקן ולהרוס. אז במחשבה, זה החרטה, נכון? בדיבור, זה הוידוי, הוא מתוודא. חטאתי, פשעתי. ואחרי זה יש את המעשה. איך מתקנים את המעשה? על ידי קבלה לעתיד, קבלות. נכון שאדם לוקח על עצמו, מתחייב. דרך אגב, גם בין איש ואישה, בעל ואישה, אותו דבר צריך להיות. לא מספיק, I'm sorry. גם אם הוא אומר את זה, תוכיח את עצמך, בוא נראה אותך, פעם הבאה, אל תגיד לי פעם, I'm sorry כל הזמן. נכון, יש בעלים שיודעים להגיד, I'm sorry. זה אלה. אבל מגיע להם קרדיט. כי יש כאלה שגם את זה לא עושים. נכון? לא, באמת. צריך להרגיל אותם.
להגיד את זה, בטח, זה הכל עניין של הרגל, יש פה בעיה של אגו, יש פה בעיה של שמכחישים ולא רוצים ומתעלמים, ותדעו לכם שבתשובה הצעד הקשה ביותר זה להודות על האמת, להודות על טעיתי, טעיתי אז תעשה פרסה, תתחיל מחדש, בורא עולם מקבל אותך, אבל לא, לא, מה פתאום, אז אנשים מתקשים אפילו בצעד הראשון של אני מתחרט מצטער על כל הער, וכפי שנראה בהמשך, יש כאלה שיש מאמינים ויודעים את האמת ובכל זאת קשה להם מסיבות אחרות. אבל הסיבה אחת פשוטה, אדם לא רוצה, פשוט מפריע לו משהו, לא נותן לו להתקדם. תגיד סורי, תגיד אני מצטער. אני... ולאחר מכן תוכיח את זה. כי המעשים מוכיחים נאמנות. אצלנו לכן חשוב מאוד המעשים יותר מכל דבר אחר, ובזה הבדל גדול בין הנצרות ליהדות. אחד שהוא לא יהודי, נוצרי למשל, הולך לכומר, מתוודא, נכון? וזהו, נגמר הסיפור, מתוודא. אבל אין מעשים, בנצרות כמעט ואין מעשים. מה זה ללכת לכנסייה וזהו, וזהו. היהדות... לא, זה להגיד... כן. אבל יוכל גם לשלם. אוקיי. ביהדות יש דגש, דגש חזק מאוד על מעשים. ולמה אני אומר את זה? כי הרבה אמרו לי את זה כבר בעבר, במיוחד ישראלים, יש לי לב טוב. יש לי לב. לב, אדוני, זה לא מספיק בשבילו הלב שלך. לא מספיק לב. עם הלב אי אפשר לעשות כלום. אדם שיש לו לב טוב, הוא לא עוזר לשני. מה זאת אומרת לב טוב? וצריך מעשים, צדקות וחסד, תפילות, ושיתוף פעולה, ויש הרבה דברים. ביהדות יש דגש על מעשים. לא מספיק לב טוב. אני מאמינה, אני מאמין. זה יפה מאוד, אבל זה לא מספיק. אתה לא עושה כלום. אז לכן חשוב מאוד להוכיח נאמנות, ו... כשאדם באמת עושה תשובה, הוא מוכיח את זה לא רק על ידי חרטה ובידוי, אלא גם בזה שהוא מקבל על עצמו. התורה עוזרת לנו בעניין הזה של התשובה, כי היא נותנת לנו הוראות. ההוראות זה כמו הקווים הלבנים שיש לנו פה ברחוב או בפריווי, שלא נסתה. אנחנו צריכים את זה, זה הוראות, זה הכל לטובתנו, אם אנחנו באמת רוצים לעשות את הדברים הנכונים. ולחזור למסלול, אנחנו צריכים לדעת איפה המסלול. מה בדיוק לעשות, ממה להימנע. אם התורה אומרת לנו, אל תאכל בשר גמל, למשל, כי היא יודעת שזה לא, זה יפריע לנו, זה לא לטובתנו. מה אכפת לקדוש ברוך הוא, איזה מין בשר אנחנו אוכלים? ואל תשכח איך לשחוט נכון, וגם למלוח, להוציא את הדם. מה פתאום, כל הדברים האלה, אנשים לא מבינים, חושבים שזה איזה עם פרימיטיבי, זה יצר לעצמו כל מיני קשיים כאלה שלא שמענו בשום קבוצה אחרת בעולם. אין שום אומה אחרת. שעושה לעצמה חיים כאלה קשים. אנחנו יודעים שזה מסמך אלוקי. לפחות אבותינו ידעו, הרבה היום לא יודעים, כי לא לימדו אותם. אבל אצל אבותינו זה היה דבר פשוט, מובן מאליו. הוא יודע בדיוק מה שהוא כתב, כי הוא ברא את העולם, הוא ברא את השפן, הוא ברא את הארנבת, הוא ברא את החזיר, הוא יודע בדיוק אם זה מתאים לנו או לא מתאים לנו. אז אנחנו צריכים את ההוראות, כי ההוראות שומרות עלינו. על ידי מי ששומר את ההוראות, מי שמקפיד על זה, זה יעזור לו שלא יסטה מהדרך. אדם יש לו ויכוח עם אשתו. מי צודק? איזה יופי. כן, סיפרתי לכם פעם. סיפרתי לכם פעם, נכון? היו שניים שבאו לריב, ניגשו לרב, ורובן אומר לרב, שמע, ככה זה היה, ככה זה היה, וזה לא פייר. הוא אומר לו, אתה צודק. שמעון עכשיו ניגש כבוד הרב, אבל זה לא נכון, זה לא מדויק, זה כך, כך וכך וכך וכך. אז הרב אומר לו, גם אתה צודק, נכנס את הרבנית, איך יכול להיות בעלי היקר ששניהם צודקים? גם את צודקת. כן, ככה זה, כולנו צודקים, כן. כן. לא, אבל למעשה, כשיש ויכוח, אז אם יש דעת תורה, אם הזוג מסכים לעשות מה שאלוקים רוצה, יפה מאוד, אז הולכים ושואלים. אבל כשלא רוצים לשאול, כל אחד עומד על כך שהוא צודק, זה באמת בעייתי. כדאי לכל אחד שידע שמי שצודק זה אלוקים צודק. אז צריך לבדוק מה בדיוק הוא אומר, אז צריך לבדוק מה שכתוב בתורה. מה עושה אחד שחוזר? עוד לא הגענו לשאלה מדוע כדאי, זאת עדיין הקדמה. מה עושה למעשה אחד שחוזר בתשובה? מה הוא מגלה לנו בזה? מה הוא מוכיח בצד הזה? קחו בחור ישראלי שעשה צבא, הלך להודו, הלך לעשות יוגה בהימאליה, אחרי זה טייל בדרום אמריקה, חיפש כסף באמריקה. בסוף חוזר הביתה, מחליט לחזור בתשובה. מה הוא מוכיח לנו פה? מה הוא אומר לנו בצעד הזה? ודאי שיש פה שינוי, עומד להיות שינוי גדול בחיים שלו, אבל מה זה אומר שהוא חוזר בתשובה?
נו, מה זה אומר לכם? הוא חיפש את עצמו, בסדר, כן, אבל... לא, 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 בסדר, אבל בזה שהוא חוזר בתשובה, מה הוא מצהיר? המילה הנכונה היא, מה הוא מצהיר בזה? לא. זאת אומרת שהוא מוצא על כל מה שלו. לא, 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 זה משהו אחר, כן, ולכן, כן, כן, אבל מה, גילה את האמת, אבל הוא עדיין לא יודע את כל האמת, הוא לא יכול לדעת מה הכל. מה ברמה שלו, מה הוא כן יודע? הוא יודע שהוא... כן, כן, אבל לא מספיק שהוא טעה, אבל למה שיהיה יהודי דתי ולא יהיה חס שלו משהו אחר? אני מקבל עכשיו ליהודי שחוזר בתשובה, הולך להניח תפילין, נכון? הולך להניח תפילין באיזשהו שלב, ישמור שבת באיזשהו שלב, אז מה הוא מצהיר בזה שהוא חוזר בתשובה? כן, אבל שוב, את אומרת לי שהוא חושב שהוא טעה, אז למה שלא יהיה משהו אחר? יש בודיסטים, יש הינדואים, יש כל מיני דתות בעולם, למה שיהיה יהודי דתי ויקיים מצוות? מה הוא גילה? לא, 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 לא. הוא עדיין לא יודע את האמת. מה הוא כן יודע? שיש בורא לעולם. דבר ראשון, יהודי שחוזר בתשובה, אז דבר ראשון, הוא אומר, אני מאמין שיש בורא לעולם. זה לא אללה. זה כן אללה. זה כן אללה. זה גאד, זה דיוס, זה בוג, באיזה שפה שאתה רוצה. כן, זה אלוקים, אבל הוא אחד. יש בורא לעולם, זה לא ביג בנג, זה לא נעשה לבד, זה לא במקרה. יש פה אחד שעשה את זה, יצר את זה, זה דבר ראשון. דבר ש... אם אומרים ביג, שאלוהים עשה את הביג בנג, נכון, אבל את צריך להסביר מי עשה את הביג בנג, נכון. צודקת, אבל את צודקת. הוא חוזר בתשובה, הוא אומר עוד דבר. הוא אומר שהוא מבין שהאדם זה לא סתם ג'וק פה, אלא שיש לו תפקיד. למה? כי כנראה האלוקים הזה מבקש ממנו שיעשה מצוות, שיעשה פעולות, אז הוא גם מכיר בזה שכנראה יש לאדם הזה איזה מין תפקיד חשוב. האדם הוא חשוב, יצור כפיו של הקדוש ברוך הוא. עוד דבר הוא אומר, יש ערך לחיים, אז כדאי לו לבזבז את הזמן. זה בקצרה, בקצרה, אדם שחוזר בתשובה, זה פחות או יותר מה שהוא חושב, ברמה שלו. כן, גילה את המת, בוודאי שהוא גילה פה משהו, הוא עדיין לא יודע בדיוק מה זה, אבל ברמה שלו יש בורא, יש ערך לחיים. האדם הוא נזר, נזר, נזר הבריאה, הדבר הכי חשוב שיש בבריאה, יש לו תפקיד חשוב. הוא כמובן מתקדם לאט לאט, מה האלוקים רוצה ממנו בדיוק, הוא עדיין לא יודע. צריך בית ספר בשביל זה, ישיבה, שיעורים, נכון וכדומה. אבל פחות או יותר זה מה שהוא יודע. כתוצאה מכל זה שהוא למד, כמובן שהחיים שלו ישתנו. כתוב בספרי הקבלה למשל, האדם שבאמת חוזר בתשובה אמיתית, גם אם הוא היה פעם דתי, הוא רוצה להתקדם עוד, הוא רוצה להידמות לקדוש ברוך הוא. מה הכוונה להידמות? רוצה להתנהג במידות של הקדוש ברוך הוא. רוצה להיות חנון ורחום וטוב וערך אפיים, כלומר, הוא רוצה ללכת בדרך הזאת. אבל אלוהים דף. כן, אבל את בעניין של הנקמה אנחנו לא עושים, לא עוסקים בזה. זה כתוב רק אל נקמות השם. רק הוא יודע. כי אנחנו לא נוכל אף פעם להחזיר למי מה שהוא עשה. זה דבר שבלתי אפשר לאדם לקחת נקמה. לכן יש איסור במיוחד, לא תיקום ולא תיתור. מה זה? זה, עין תחת עין, זה פיצוי כספי, זה פיצוי כספי. מה זה? תן לכם דוגמה קטנה. היה איזה אחד שהרג את שמעון. שמעון היה נשוי עם 8 ילדים. זה שהרג את שמעון הוא רווק. האם נוכל לתת לזה שהרג לשמעון את אותו דבר, את אותו צער, את אותו עונש שהוא עשה לשמעון? אין לו אישה, אין לו ילדים. איך תחזיר לו בדיוק אותה נקמה? מה שמגיע לו. לקחת ממנו אישה וגם ילדים. הבנתם? אבל אלוקים יודע איך להחזיר לו. הוא יביא אותו בגלגול ויקרה לו אותו דבר. זה רק הוא יכול, רק הוא מסוגל לעשות את זה. לכן אסור לנו, קודם כל, אסור נקמה מסיבות נוספות. כי הכל זה מהשמיים. אם זה קרה, זה היה צריך לקרות. אבל הוא זה שמשגיח בעולם. אנחנו לא צריכים לשחק פה, להיות פה שופט על כל מה שקורה בעולם. אבל ברגע שיהודי באמת רוצה לחזור בתשובה ובאמת לתקן את עצמו, אז הוא רוצה, הוא בדרך כלל בוחר, או לפחות הוא מכיר את זה, שהוא צריך לבחור בדרכי הבורא,
זה להיות טוב עם כולם. זה דבר שלומדים אותו, לא כל אחד מיישם את זה לצערנו, לכן כתוב דרך ארץ קדמה לתורה, שיותר חשוב מכל זה שאדם יהיה, כמו שאומרים ביידיש, המנש, שיהיה בן אדם, שידע איך להתנהג. אבל למעשה זה חלק מהתהליך של התשובה, שהאדם רוצה להידמות לבורא עולם, כמו שהוא מתנהג עם הבריאות, ככה האדם צריך להתנהג עם כולם. אבל חוץ מזה יש פה עוד עניין, כשיהודי חוזר בתשובה, הוא מבין שהוא צריך ליטול אחריות על עצמו. החיים הם אחראיים, זה לא הפקרות, וזה דורש שיהיה לנו סדר עדיפות נכונה, סדר עדיפות נכון בחיים. כי אם לא, אז האדם לא יצליח במשימה. הוא ידגיש יותר מדי את הבילויים ואת האוכל וכדומה, ואז אין זמן לכל, נכון? אבל אנחנו יודעים שהכסף זה לא הכל והבילויים זה לא הכל. אז מי ילמד אותנו סדר עדיפות? זה התורה. שוב, אנחנו חוזרים להוראות שיש לנו, שמראות לנו את הדרך. התורה מדריכה אותנו, נותנת לנו גם כן את הכוח להילחם עם היצרים שלנו, מאירה לנו ומגלה לנו את הדרך שנלך בה. ובמקרה הזה של בעל תשובה שגילה את האמת, גם כן היא מלמד אותו הלכות, פשוט מה לעשות, מה לא לעשות. אז לכן ישנן פה הרבה השלכות מהצעד הזה, שהוא החליט לחזור בתשובה, הוא עכשיו פשוט משנה כיוון, אבל זה לא רק כיוון, זה גם כן הוא מבין שכל דבר שהוא עושה זה אחריות מלאה. או שהוא תורם, או שהוא חלילה וחס הוא מקלקל, או שהוא מצליח, או שהוא נכשל. וקשה לי להגיד את זה, אבל אני חייב לומר את זה שוב. זוג שהתגרש, נכשלו. גם אם זה, זה לא אשמתם, גם אם הם לא מתאימים, זה לא משנה. הם נכשלו. נישואים זה לא צריך לגמר בגירושים. נכון שיש דבר שנקרא גט בלית ברירה, אבל האדם שלא יכלה, אם הוא עשה את הכל, כל מה שביכולתו לעשות, הבעל או האישה עשה כל מה שהיא מסוגלת לעשות, ואחד מהם בגד בשני, אז כמובן זה שבגד נכשל. זה כן. אני לא מתכוון על המקרים כאלה שאחד הוא באמת מלאך והשני רע. בדרך כלל שניהם אשמים, נכון? בדרך כלל כשיש בעיות, בדרך כלל, אני לא יודע מה האחוזים, בוא נגיד 75%, אני לא יודע כמה אחוזים. בדרך כלל שניהם אשמים. ייתכן שאחד יש לו חולשה כזאת ולשני חולשה כזאת, נכון? אבל זה לא משנה. אם הם לא מספיק השקיעו והתרשו, אז הם נכשלו בזה. אדם שחוזר בתשובה מבין שלא כדאי להיכשל. ניתנו לנו 70-80 שנה עד 120 כדי להצליח, ואין יותר זמן מזה. אז אין אפשרות לחזור שוב לבית ספר. נכון, פעם אולי שמעתם, אולי אתם בעצמכם אמרתם, אם היה לי שוב את השנים מקודם, לא הייתי עושה את זה, לא הייתי עושה את זה, הייתי עושה את זה אחרת, נכון? אבל אי אפשר לחזור אחורה, להחזיר את הגלגל אחורה. כמעט לא ניתן, תשובה תמיד אפשר לעשות. זה ההבדל. התשובה תמיד יש לנו, כי אומר הקדוש ברוך הוא, אצלי מותר לעשות פרסה, מתי שאתה רוצה. פה ברחוב, ייתכן שלא ייתנו לך לעשות פרסה, U-turn. אבל אצלי תמיד פרסה מותר. הבעיה היא שמי שעושה את הפרסה בגיל מאוחר יותר, אז חבל. כל השנים עברו, הילדים בינתיים התחתנו עם גויות, ייתכן? ואיך תחזיר אותם? את עצמך אתה מחזיר, אבל אותם לא תצליח, כי הם כבר adults, הם כבר מבוגרים, יש להם ראש משלהם. הם לא רוצים שתשגע להם את השכל. אני אגיד, אבא, כל הכבוד, אתה רוצה? תעשה שבת, אבל אנחנו נמשיך בדרך שלנו. זה כבר קשה מאוד. ככל שאדם חוזר בתשובה יותר מוקדם, אז לפחות גם הילדים שלו יגדלו ככה. הסיכויים טובים יותר. אבל זה לא גרנטי, כי האדם יש לו בחירה חופשית. יש ילדים של רבנים גם כן שלצערנו מהדרך. כן, אבל הסטטיסטיקה מגלה לנו שלפחות הסיכויים טובים יותר. מי שקיבל חינוך יהודי, גדל בבית יהודי, חברים יהודים, שישאר יהודי. והתחתן עם יהודיה. סטטיסטית זה מתקבל על הדעת. כן. כן. טוב, אז שוב, לפני שאנחנו ניגשים לשאלה, עדיין לא ענינו לשאלה מדוע כדאי, בואו נשאל עוד שאלה קטנה. אז מדוע לא כולם חוזרים לתשובה? לפני שנדע מה התועלת, הלו, לא כל אחד רוצה לדעת מה עליו לעשות, מה כדאי לו לעשות, זאת אומרת, הלו זה דבר פשוט מאוד. מה הדבר הנכון לעשות? כל אחד היה צריך לדעת, או לשאול, או לחפש, מה הדבר הרצוי לעשות. ניקח את אברהם אבינו לדוגמה. אתם חושבים שהוא היה גאון? הוא פשוט אמר לעצמו ככה בתור ילד. אני יודע שאבא שומר עליי, אבל מי שומר על אבא? כך הוא התחיל לשאול. מי זה? שאלות, נכון?
עשה, כן. כן. האדם, כשהוא ילד, הוא יודע שהוא תלוי באחרים. למה המבוגר לא חושב ככה? אבל הוא גם כן תלוי במישהו, הוא חושב שהוא כבר לא תלוי באף אחד. ילד יודע את זה, משום מה המבוגר לא יודע. על זה הנביא בוכה. הנביא אומר, איך זה יכול, איך ייתכן שידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו? ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. מה, למה לא? הבנת את הפתגם הזה? ידע שור קונהו מי הבעלים שלו. השור יודע מי הבעלים, מי מאכיל אותו. וחמור אבוס, אבוס זה איפה ששמים את האוכל והשתייה. החמור מביא זה של אבוס בעליו, הוא יודע זה. אז החמור והשור מכירים את הבעלים, וישראל, עמי לא ידע, הוא לא מתבונן בזה. מי נותן להם מכות? יש להם ולשור ולחמור. אז לכן, מכיוון שהאדם לא תמיד חושב על כך, אומרים לנו חז"ל, תעשה טובה לעצמך. אתה אדם, תעשה טובה לעצמך, כי אתה אדם שוכח, תשאל את עצמך מדי פעם את השאלה הבאה, מאין באת, ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד לתן דין וחשבון. תקחו מישהו מהרחוב, תנסו את זה פעם, זה מצחיק. גוי, אדם ככה, תגיד לי, משום מה אתה חי? שאלה, מאיפה נפלה? תמיד לי, עוד לא חשבתי על השאלה. ככה, לא, באמת, איזה מין שאלה, בשביל מה אני חי? בשביל ליהנות, בשביל retirement, בשביל כל מיני טיולים. הוא באמת שאלה שמעצבנת לפעמים. היא קשה. מה זאת אומרת, פתאום אתה מזכיר לי שיש מוות, פתאום אתה מזכיר לי כל מיני דברים. אדם לא רוצה לחשוב על הדברים האלה, אז הוא מעדיף לא לחשוב. אבל האמת היא, מסבירים לנו חז"ל, וזה פסוק מפורש במשלי. שלמה המלך מגלה לנו, אם אתם רוצים לדעת את ההסבר החזק ביותר, מדוע אנשים לא רוצים לקבל על עצמם דת, יש פסוק שאומר כך, לתאווה יבקש נפרד. מי שקורא את הפסוק, גם אם הוא יודע עברית טובה, לא יבין למה הוא מתכוון. לתאווה יבקש. אבל הכוונה הוא כזאת, מי שרוצה להיפרד מהדת, גם אם הוא היה פעם דתי, מי שלא רוצה ברוחניות, בחיים רוחניים, יהיו מצוות, אם את תרצה לדעת את הסיבה, בתנאי שהוא יודע את האמת, לא אחד שלא גדל עם זה, אבל אחד שמסרב, לא רוצה ללכת בדרך הזאת, זה בגלל תאוות. מה הכוונה תאוות? כאן הוא מעדיף חיים של הפקרות, שאין עליו בעל הבית שיגיד לו מה לעשות. הפסיכולוגיה של בני האדם, של החכמים ביותר, מדענים, שיודעים את האמת, כי רואים את זה במעבדה, רואים את התאים, איזה יצור, איזה יצירה, תא, מלא חיים, הם יודעים את האמת, הם יודעים שזה לא נהיה לבד. אבל הם הכניסו לעצמם לראש פנטזיה כזאת, תיאוריה כזאת, כי רק סך הכל תיאוריה, לא הוכיחו את זה, שאין אלוקים. אנחנו פוסלים את האפשרות הזאת. עכשיו בואו ננסה להסביר את זה בצורה אחרת, כי את זה אנחנו פוסלים, אנחנו לא רוצים אפילו לחשוב שיש דבר כזה, כי זה בלתי אפשרי בראש שלנו לקבל דבר כזה. זה לא ייתכן. אבל פחות תן צ'אנס. לא, זה לא ייתכן. מה שתגיד, ייתכן חוץ מזה. כי ברגע שאני מקבל את זה, זה מחייב אותי. זה מחייב. יש אלוקים, זה מחייב אותי. אני כבר לא יכול לעשות מה שאני רוצה. כבר יש ערך לחיים. כבר האדם זה כבר לא קוף. אני כבר לא יכול לזלזל בו, אני כבר לא יכול לעשות מה שאני רוצה, זה כבר... ברגע שאדם מאמין שיש אלוקים, זה משנה לו את הכל. אז הוא מעדיף בתת מודע שלו, הוא לא מודה בזה, להגיד שאין, ולהגיד שזה הכל לבד, כדי שהוא יוכל לחיות איך שהוא רוצה. זה נכון שהוא לא חי איך שהוא רוצה, כי יש משטרה, ברוך השם, שיש קצת חוק, ויש ממשלה, כי אם לא איש את רעהו, חיים בלעו, כך כתוב. לעולם יתפלל אדם בשלומה של מלכות, שיהיה שלום במלכות, שלא יהיה אנרכיה, נקרא לזה, כן? שיהיה קצת משטר, כי אוי ובוי, אם לא היה את הסדר הזה, האנטישמיות אתם יודעים מה היה, חלילה וחס, הורס את החברה. אז גם החברה הזאת שאין לה אמונה באלוקים לפחות, מי שומר עליהם? החוק שומר עליהם, שיהיה סדר, ולא יעשו מה שבא להם. אבל ברגע שאין אלוקים, יש לכם מחלוקות על הבולשן, על הפלות. זכות האישה להחליט. ברגע שאין אלוקים, בוודאי שזכות האישה להחליט. למה לא? מי שלא מאמין באלוקים, אי אפשר להתווכח איתו על זכות האישה. הוא אומר דבר נורמלי. למה שהיא לא תחליט באמת? אין אפשרות להתווכח עם זה. רק אם אנחנו מכניסים לפורמולה שיש אלוקים.
אותו דבר עם הומוסקסואליות, הומוסקסואליות. מי שיחי, הוא רוצה לחיות ככה, הוא מאמין בזה. הוא נמשך לגברים. למה שזה לא בסדר? לא, כי לא יוצא מזה ילדים. אז מה יש? מי אומר שצריך לילדים? אם אין אלוקים בחיים, בראש, אז קשה להתווכח עם זה. רק ברגע שיש אלוקים, ברגע, או, יש אלוקים, והוא ברא את העולם, והוא רוצה ילודה, הוא כתב באיזשהו מקום שזה נגד הטבע, נכון? שזה לא יהיה, נכון? אז אפשר כבר להבין יותר את הדברים. אבל ברגע שאין את זה, אז החיים שונים לגמרי. אז אנשים לא רוצים את זה. אז שוב, חוזרים לשאלה, מדוע לא חוזרים בתשובה? בעיקר זה בגלל הפסוק שאמר שלמה המלך, לתאווה יבקש נפרד. אנשים לא רוצים, ודרווין ביניהם, דרווין, לא רוצים שמישהו יגיד להם איך לחיות את החיים שלהם. וברגע שהיהודי חוזר בתשובה, הוא מסכים לזה. כי הוא אומר שזה נורמלי, זה טבעי, שמי שברא אותי מצפה משהו ממני. ולא רק שמצפה משהו ממני, הוא גם כן משגיח עליי, והוא גם כן עתיד לשלם לי מה שמגיע לי על השכר הזה. הוא לא סתם ברא אותי נגד רצוני. נכון שזה נגד רצוני, אבל בסוף אנחנו אמורים לקבל משהו. כל השקפת היהדות זה שיש עולם הבא, שזה העולם הנצחי, עולם הנצח, עולם השכר, עולם הגמול, על המעט שנים שהיינו פה, שנחשב לפרוסדור. ממתי העולם הבא? כן, לא היית בהרצאה, מדוע לא נכתבה העולם הבא? יש הרצאה על זאת, זה כבר באינטרנט. מדוע לא הכל נכתב בתורה? התורה לא רצתה לגלות לנו הכל, כדי שנקיים את המצווה רק בגלל השכר. אנחנו מקיימים את המצווה כי זה הדבר הנכון לעשות, זה הציווי האלוקי. זה מה שנקרא לעשות דבר לשם שמיים, לא עבור השכר. הולכים לשלם לי פה 200 דולר, אחרי אני עושה את זה. אם לא, לא הייתי עושה לך את הטובה, לא הייתי עושה את הדבר הזה. התורה לא מלמדת אותנו איך באמת להיות, להפוך להיות בן אדם כמו שצריך, ולעשות את הדברים לשם פועלם, לא לשום איזה הנאה. את יודעת מה היה קוראים האדם היה עושה דברים לשם הנאה מסוים עבור שכר? I'm retiring, יש לי כבר מספיק שכר, אני כבר מספיק, מספיק לעשות, לקיים כך וכך. יש לי כבר. חוץ מזה, מה יעשה יהודי שהוא בלחצים? תעשה עם זה, תעשה את זה, אם לא אנחנו הורגים אותך. מי שעושה את זה עבור שכר, אומר, טוב, אני מוותר על זה, אני חיים יותר קדושים את זה. מי שמקיים את המצוות כי הוא יודע שזה האלוקים ציווה עליו, ואצלו זה יותר חשוב, הערך הזה יותר חשוב מכל דבר אחר, הוא יוכל לעמוד בלחצים. הוא לא יעבוד בשבת, גם אם אין לו פרנס. וזה מה שקרה לפני אייזנהאואר. היו כאלה שהיו צריכים לעבוד בשבתות, הלו אייזנהאואר זה שהביא את הלונג וויקנד, בדינה הזאת. היו כאלה שלא באת בשבת, היו מפטרים אותך ביום שני, פינק סלאפ. וזה באמת היה ניסיון קשה להמון יהוד שהגיעו למדינה הזאת מאירופה, מה עושים? אז מה עשו החלבים? תודה. אתה לא רוצה לקבל אותי לעבודה, אם אני לא במשנה, אז אני עולה, I go on my own. באמת, הלכו לבד. וכמעט כל הקהילה שלהם עדיין, כמעט כולם, יהודים, התחתנו רק עם יהודים, לא התרחקו. גם אם הם לא כל כך דתיים, לא כולם דתיים דתיים, אדוקים, אבל לפחות הם מאוחדים, קהילה יהודית, מאמינים, מתחתנים רק עם יהודים, הם גם לא מתחתנים עם גרים. אתם יודעים מה זה? גר, גוי שהתגייר, לא נותנים. גם לא לא, אשכנזים לא, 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 אשכנזי כן, אשכנזי כן. הם סגורים יותר, אבל זה... אבל לפעמים קורה גם אשכנזי. כן, כן, כן. טוב, אז אדם אמיתי, אדם שבאמת רוצה לדעת את האמת, שואל שאלות, לא אכפת לו מהם המסקנות. אדם שקשור לתאוות, מאוד מפנק את עצמו, זה יהיה לו יותר קשה. אדם, אבל אדם אמיתי שרוצה לדעת האמת יוכל לגלות את האמת, אין שום בעיה בזה. עכשיו, מה עם המאמינים? אלה שמאמינים דתיים. שמעתם על הביטוי לצערנו חזר בשאלה. קוראים לזה ככה, חזר בשאלה. כן, אבל מה זה, למה שאלה? כאילו יש לו שאלות, אז תחפש את התשובה. אני לא מבין את זה. מה קורה? בוא נדבר כמה דקות עליהם. יש דתיים שירדו, נחלשו. ודיברתי קצת על זה כשדיברנו על הנושא, ייתכן שצדיק יעשה עבירה, חטאים, נכון? שהוא לא יוכל להתגבר על יצרו. בטח שייתכן, כי האדם הוא לא מלאך, גם אם יש לו זקן ארוך, אז מה יש? זה לא יעזור לו אם הוא... זה לא תאות הצדיק, נכון. ברגע שהוא עובר במשהו, הוא צדיק. נכון, באותו רגע לא, אלא אם כן הוא חזר בתשובה. האדם עלול להיכשל. מה מכשיל את האדם? יותר מכל דבר אחר, מישהו פה יודע? לא, לא.
באיזה תחום, באיזה עבירות נכשלים, אפילו הגדולים והצדיקים. כסף. לא, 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 כסף. כסף יותר מכל דבר אחר. כתוב, בוא תשמעו דבר מזעזע בגמרא. בגמרא כתוב, רובן בגזל, מיעוט בעריות, וכולם באבק לשון הרע. רובן בגזל, הכוונה שרוב העולם, גויים ויהודים, נכשלים בגזל. מה הכוונה גזל? לא שוד מזויף. גזל זה אפילו להיכנס לדירה של מישהו בארץ, אני אגיד לכם למה בארץ ולא פה עוד מעט, ולהרים את השפופרת, להתקשר לאיזה, לשכן, לחבר, ואחרי זה אתה אומר לחבר, בסדר, זה בסדר, נכון, אתה כבר הרמת את השופרת, ופנת על חשבונו. למה אמרתי בארץ? כי פה לא עולה כסף. זה שיחה מקומית, זה לא עולה כסף. בארץ, גם בניו יורק, במקומות שמי עולה, כל שיחה וכל דקה אפילו עולה כסף. לוקחים דבר בלי רשות, זה גזל. לא לשלם בזמן, the check is in the mail, זה גזל, אם זה שקר. כל זה זה גזל. אז רוב העולם נכשל בזה, כי כסף זה דבר שקשה מאוד. מי שאין לו ביטחון אמיתי, אז הוא נכשל בזה. מיעוט בעריות, יש אחוז שנכשל גם בנשים וכל מיני דבר כאלה. וכולם כמעט באבק לשון הרע. מה זה אבק לשון הרע? אתם יודעים מה זה לשון הרע? רכילות. לא, רכילות יש לשון הרע. רכילות זה באמת ללכת כמו עיתונאי. לחפש לשון הרע. זה רכילות. כי הוא רוחל. הוא מוכר את הסחורה. לשון הרע, שמעתי ואני מספר הלאה. מה זה אבק לשון הרע? מישהו שואל אותך, מה אתה אומר עליו? ואתה עושה לו פרצוף. לא אמרת מילה, לא הוצאת מילה. זה אבק לשון הרע, הוא כבר מבין לבד. זה אבק. אז קשה לאנשים להיזהר 100% מלא לקשל באבק לשון הרע. לשון הרע, לא כל אחד אומר לשון הרע, חס ושלום. ואם שואלים אותך, לא, קודם כל, אם הבן אדם רוצה להיות שותף שלו, או להתחתן איתו, הבן או הבת, אם זאת האמת, ואנחנו אובייקטיביים, וזה יעזור לו לדעת, אז אני חייב להגיד לו, לפני עיוור לא תיתן מכשול, הוא עומד חלילה וחז, אם לא תגלה לו, להיכשל בעסקה הזאת עם המנוול הזה, הנוכל. אז אוי ואבוי, אם אני לא יזהיר אותו, בתנאי שאני אומר לו את האמת, 100% אמת, לא שמועות, שאני יודע בוודאות שזה כך, ואני גם אובייקטיבי. אני לא כועס עליו, ולכן אני מגלה לו, הבנתם? אז אם זה לטוב ולא, את האמת? אם אני אומר את האמת וזה לטובתו, כן. ואני אובייקטיבי. אובייקטיבי, הכוונה שאני לא כועס עליו, כי זה לגמרי אובייקטיבי. יש בזה כללים, מהלכות בלשון הרע. מתי מותר לי להגיד, מתי אסור לי להגיד. מישהו בא ומציע איזה שידוך, אבל הבחור הזה חולה. מה, אני לא אגיד לאבא של הבחורה? אני חייב להגיד לו. לא מותר לי, אני חייב. אם אני יודע את זה בוודאות, ואני אובייקטיבי, וזה לטובתו, בוודאי שזה לטובתו. אז מדוע יש כאלה שהם שומרים, מאמינים, בכל זאת נחלשים, יש כאלה שמתייאשים, לא הולך להם בחיים, קשה להם, מתייאשים. דבר שנקרא ייאוש. בעברית המודרני קוראים לזה משבר, וזה קורה. הוא עובר משבר, משבר נפשי. יש כאלה שפשוט מתעצלים, לא רוצים לקום להתפלל. עצלנים, כסלן. يعني نכון متعصبين لو רוצים كشه لهم كمين مؤخر شام مؤخر كبر عبر زمان عبر زمان تفيله יש כאלה שחטו ولو מאמינים שאפשר לתקן הם צריכים להיות משוכנעים שהתשובה עוזרת להם גם כן אם הם נכשלו בכל מיני עבירות יש כאלה שפשוט אין להם מספיק אמונה שהתשובה יכולה לעזור להם להועיל יש כאלה שהם נכנסו לעצבות ולדיכאונות שזה יותר חמור ממשבר, רווקים שלא התחתנו, אהבה מאוכזבת, נכזבת, יש כאלה שהתאבדו מזה אפילו, נכון? או סתם דחיות, דחיות, מה זה לדחות? מעניינה, נכון? כן, אני אעשה את זה, מעניינה. דרך אגב, עם היצע הרע שהוא זה שמביא את הרעיון הזה של התחיות, צריך להשתמש עם האסטרטגיה שלו בשבילו. הוא רוצה שתעשה עבירה, תגיד לו גם כן מעניינה. מחר אני אעשה את זה. כן, זה מה שצריך להגיד ליצע הרע. אותו דבר מה שהוא אומר לנו, תדחה את זה. נכון? אז יש דחיות. כל אלה הצעת היצר. טוב, אז לאחר שקיבלנו קצת הקדמה על העניין, מהי התשובה, מדוע אנשים לא חוזרים בתשובה בדיוק. אז עכשיו ניגש באמת לשאלה מה הכדאיות של לחזור בתשובה. אני חושב שכולכם תבינו אותי כשאני אגיד לכם שהאושר אמיתי בחיים זה לא אושר שבא
בגלל הכסף וכדומה. או זה עושר רוחני. או עושר אמיתי זה עושר רוחני. אדם שחוזר בתשובה באיזשהו שלב יבין את זה, שהחיים שלו יהיו יותר רוחניים ויותר מאושרים, יותר מהותיים. הוא יודע בשביל מה הוא חי, בשביל מה הוא נולד, בשביל מה הוא נמצא פה. פחות או יותר הוא נמצא, הוא מוצא את עצמו. אז זה הדבר הראשון שבעלי תשובה מגלים, ולא ידעו את זה קודם, כי קודם לא יודעים מה זה, הם לא טעמו את זה. אבל לאט לאט הם נמצאים את זה, וקשה בהתחלה, שאלה הם החיים האמיתיים של תוכן, חיים רואים, זה מה שיביא להם את האושר. דבר שני, אדם שחוזר בתשובה מקבל מה שנקרא סגירת תיק, סגרו את התיק. עכשיו, בבית המשפט בארץ, אם יש תיק, גם אם סוגרים את התיק, אבל יש, התיק עדיין נמצא. אתם יודעים שפה באמריקה עם כל המחשבים והאינטרנט אפשר לגלות כמעט כל הלכלוך על בן אדם, public information. זה נמצא. אם הוא עשה misdemeanor, כל מיני עבונות, אפילו דברים קלים מאוד, אפשר לגלות על מישהו. הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, אם אתה חוזר בתשובה, אתה יודע מה תרוויח מזה? אני מוחק לך את הכל, כאילו לא היה ולא נברא. אם זו תשובה אמיתית, זה לא קיים. לא ירח, לא, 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 אין כתרוגים עליך. אדם שרוצה עכשיו לפתוח עסק חדש, או עומד להתחתן, אז לפעמים יש עיכובים. על עין הרע שמעתם. עין הרע זה כוח כזה שלי שמפריע בחיים. אדם יכול להצטנן בגלל זה, כל מיני, יש לו הפרעות. אבל כתרוגים זה יותר חמור. כתרוגים זה עיכובים. זה ממש לא נותנים לו, חוסמים לו את הדרך. אדם שחוזר בתשובה, זו תשובה אמיתית, מוחקים לו את כל התיק. אז זה מרוויח מזה. אדם שחוזר בתשובה נהפך להיות צדיק, אהוב ונחמד למעלה. אתמול היה רשע, עכשיו פתאום צדיק. איך זה יכול להיות? כי הקדוש ברוך הוא מוחק לו את הכל, הוא מתחיל מחדש. עכשיו, בעל תשובה, שמעתם פעם על הביטוי שבעלי תשובה הם יותר גבוהים מצדיקים? תלוי איזה צדיקים, למה? כי הבעל תשובה הזה טעם את טעם החטא, והוא עזב את זה. והצדיק הזה גדל במאה שערים, ייתכן. בכלל לא יודע מה זה חטאים. אין לו את הניסיונות והלחצים שהיה ללוני הזה, והוא חושב, עושה את הכל כאילו ככה הוא רגיל. אז מי יותר גדול? מי שנלחם מקבל הרבה יותר שכר, לפום צרה אגרה, לפי הטרחה והיגיעה, כך יהיה שכר. אבל אלה שאם בעלי תשובה... למה לא? יש ויש, תלוי באיזה חוג. יש חוגים שיותר מקפידים על ייחוס. יש להם את הדבר הזה, של כהנים חייבים להקפיד. יש חוגים שרוצים יותר את הרקע הדומה, מה זה יפיל לו, חריימה וזה גפיל תפיש, נכון? הם מעדיפים שזה יהיה פחות או יותר. לא, לא, זה רק בגלל זה. הם לא באותה מידה. זה בגלל שהם לא בסדר. יש אנשים לא בסדר, הם לא בני אדם. זה לא בגלל השקפה שקיבלו בבית ספר מהרב. ככה תתנהג. הם פשוט לא בסדר. ואני מגיע לזה, אני אסביר לך למה הם לא בסדר עוד מעט, את תביני אותי. אז השכר של בעל תשובה הוא הרבה יותר גבוה מזה שגדל עם זה. מי שחוזר בתשובה גם גורם לשמחה גדולה, כתוב בזוהר, בשמיים. למה? כי הוא לקח כוח מהסתרה האחרה, הוא החליש את הכוח של תומה של הרע בעולם, ועכשיו נותן את הכוח שלו לצד השני. זה כמו, תארו לעצמכם להבדיל, בכדורגל. איך קוראים לזה בארץ? אלה שמוחאים כפיים, אלה שהם האוהדים? הצ'ירלידרס, כן. מה זה? האוהדים, נכון? יכול להיות שאולי יש איזה משהו אחר, כן? כן. אבל אם הם רוקדים את הקנקן, אז הם אוהדות. כן. אז זה כאילו, אתה נותן את הכוח לקבוצה השנייה, הקבוצה שצריכה לנצח, הקבוצה שלך, פתאום אתה עובר לצד שלהם, זה עוזר. אז אדם שמקיים מצוות, חוזר בתשובה, הוא פתאום לוקח את כל הכוח שיש לו ומעביר את זה לצד החיובי, לצד השני. עכשיו, הקדוש ברוך הוא, כשהוא מוכל, זה שונה אם אדם מוכל. אדם מוכל, לפעמים יש לו עדיין בלב משהו שהוא נותר תינה כלפי זה שעשה לו את מה שעשה לו. זאת לא מחילה אמיתית. מחילה של הקדוש ברוך הוא מוכל לגמרי. הוא קורא לנו את המחשבות, יודע בדיוק מה בלב שלנו. זאת תשובה אותנטית. הוא מוכל לגמרי. ועכשיו, מה זה חשוב לנו אם הוא מוכל? אז כתוב בספרי הקבלה שהקדוש ברוך הוא תמיד משפיע. הוא רוצה להשפיע. הקדוש ברוך הוא זה טוב. אין שום רע שיורד מלמעלה. האדם עושה רע לעצמו. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה להשפיע לך, אני רוצה לתת לך, גם אישה וגם ילדים, גם בריאה. אל תחסום לי, אל תקלקל לי. תן לי להמשיך לעשות את העבודה. אז המחילה שלו, שבאה בעקבות התשובה, עוזרת לו, כאילו, כביכול, לקדוש ברוך הוא להמשיך לעשות מה שהוא רוצה לעשות. אוקיי,
בינתיים דיברנו על זה שחזר בתשובה, התקרב לדעת, ברוך השם, התגבר על היצר. איך החיים שלו נראים? כתוב בספרים שנהנה ממה שנקרא השגחה פרטית. שמעתם על השגחה פרטית? דיברנו על זה. זה לא מזלות, למרות שכולם יש להם מזל. העם היהודי יש לו דבר שנקרא השגחה פרטית. הקדוש ברוך הוא משגיח עליו. ארץ ישראל יש לה השגחה פרטית. פה אפשר להאשים את אל ניניו ולניניה על המזג האוויר. בארץ ישראל, אם יש גשם או אין גשם, זה הכל מלמעלה. עכשיו, מה קורה אם אין גשם? מתקשים לראש ממשלת טורקיה. אתה יכול למכור לנו קצת מים? בינתיים, אלה שמאמינים בלוקים הולכים לכותל, מתפללים, ומה קרה בשבועות האחרונים? מה קרה לכנרת, ברוך השם? נכון, אתה? הבנתם? לא צריך, עוד הפעם, לא צריך מים מטורקיה. ארץ ישראל יש לה השגחה פרטית מלמעלה. והתפילות מאוד עוזרות. גם פה היא עוזרת, אבל במיוחד בארץ ישראל. יהודי לכן שחוזר בתשובה, מוציא את עצמו מהמסגרת שהיא נטו מזל, ומאפשר לעצמו להיות תחת ההשגחה הפרטית. כי מי שלא קשור לתורה וקשור לבורא עולם, אז הוא רק מתחת למזלות. כמו כל גוי אחר. אם יש לו מזל טוב, הוא יכול להצליח. הוא רשע, אבל הוא נולד עם מזל טוב, ולכן הוא עושה מיליונים. כל מה שנוגע, זהב. יש כאלה שהמזל שלהם זה על הפנים. נכון? יש כל אחד עם המזל שלו, אבל מי שהוא יהודי, מאמין, קושר את עצמו לתורה ולבורא עולם, אז הוא לוקח את עצמו בתחת להשגחת הבורא, ואז יש דבר שנקרא ניסים ונפלאות. מה זה ניסים? הלכתי לצדיק, קיבלתי ברכה, ופתאום, אחרי 20 שנה, הזוג שלא היה לילדים, פתאום יש להם ילד. מה זה? זה לא איזה דבר רפואי, מה זה? זה נס, ומה זה ניסים? זה השגחה עליונה שמתערבת בחוקי הטבע, משנה את הטבע. זה שוב, בעל תשובה שם את עצמו מתחת להשגחה הפרטית. מי שקרוב לקדוש ברוך הוא, אז העולם הזה שלו גם כן משתנה. זה כבר לא סטטי, זה כבר לא חלילה וחס אגום, זה יכול להשתנות גם פה. עוד דבר, התפילות שלו מתקבלות למעלה. הוא מתפלל, בורא עולם, למה שאני אשמע לך? אתה לוקח את הספר תורה שלי, ואתה חותך איפה שכתוב שמור את השבת, את זה אתה חותך, זה לא מתאים לך. איפה שכתוב יום כיפור, את זה אתה חותך. את זה אתה מקיים, את זה אתה חותך. למה שאני אשמע לך? אתה עושה צחוק מהתורה שלי. יש כאלה שבאים רק בתפילת נעילה. אני תמיד מנסה ללמד זכות על מאף אחד. אמן, לפחות יראה שהוא מכבד את היום הזה, אפילו 5 דקות. הוא הגיע בנעילה. אתם יודעים מה זה? בנעילה? בסוף היום? לא יודע מה הוא עושה כל היום. באמת לא יודע מה הוא עושה כל היום. יום אחד לא יכל להתאפק. איזה יופי שבארץ ישראל שמענו לפי הסקר, הסקרים, שהרוב העם צם, רוב היהודים צמים, ביום הכיפורים לפחות, דבר גדול מאוד. כמעט כל היהודים עושים ברית מילה לילד שלהם. זה דבר גדול מאוד. כן? כן, יהודים. לא, לא, לא בכיפור. יש כיפור, יש כיפור, צום. צום בכיפור, נכון? ויש ברית מילה לתינוקות, נכון? ילד, נכון? בן זכר, 8 ימים, ברית מילה. אז ברוך השם. יש כאלה שקוראים לעצמם כנענים, שמעת עליהם? הם גם את ברית מילה לא רוצים לעשות לילדים שלהם, אבל זה מעט מאוד. נכון? כן, מה זה? לא, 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 אני דיברתי על צום. כן, אז יש ברוך השם פה ושם מסורת, קצת פה ושם שברוך השם. אז מי שבאמת מתחבר לבורא עולם, חוזר בתשובה, אומר הקדוש ברוך הוא, את התפילות שלו אני מוכן לשמוע. מי שחוזר בתשובה נהפך להיות שותף של בורא עולם. מי לא רוצה להיות שותף שלו? אז יש פה הרבה דברים שהבעל תשובה מרוויח בזה שהוא חוזר בתשובה. אז אתה אמרת שאלה גם מקיימים... הם מוצאים... יש עדיין, אבל לא כמו אלה שכן קשורים למצוות. כי יש עונש, יש סוג עונש בקבלה שהקדוש ברוך הוא מוציא אותו מהשגחה שלו. מה שיקרה לך, יקרה לך. לפי המזל שלך. אז הוא אדם שהוא לא קשור לבורא, הוא חשוף יותר למזל ממש אחד שהוא כן קשור. כך כתוב. אז עכשיו, על מה צריך לחזור תשובה? על מה צריך לחזור בתשובה? על זה, עכשיו אני נוגע בנקודה שלך. יש כאלה שחושבים רק על גזל, רצח, לשון, כל מיני פשעים כאלה. הוא אכל פפרוני. אתם יודעים מה זה פפרוני? איך את יודעת? פפרוני, פפרוני, לפי מה ששמעתי, זה פיצה עם בשר. אז זה גם גבינה עם בשר. אז זה גם כן גבינה, זה גם בשר וחלב, וגם כן טרף. טוב, חושבים שתשובה זה רק על דברים כאלה. תשובה זה גם על מידות, מידות לא טובות. כעס, קנאה, לשון הרע, לצנות, שנאה, שקר, עצלות.
אז את הזכרת אחד שהוא מסתכל בבוז, לועג לאחרים, הוא צריך לחזור בתשובה על זה. יש לו חולשה שהוא לועג, הוא מסתכל משפיל. זה לא יפה. הוא יכול להיות דתי, אבל מה את חושבת הוא צריך לחזור בתשובה? על המידות שלו, על ההתנהגות שלו. את חושבת שיש בעלים דתיים שלא מרביצים לנשים? יש, גם את זה, לצערנו. יש אצל כל הדתות, אצל כל הקבוצות והחוגים, יש אנשים שפלים, אנשים לא טובים. הבן אדם בודד, אני מדברת על... לא, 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 זה משהו אחר. לא, לא, שוב. לא, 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 זה, שוב, זה משהו אחר. יש, אמרתי לך, לגבי נישואין, נישואין זה דבר רגיש מאוד. ויש מכל מיני סיבות. דן לך דוגמה. אחד שחזר בתשובה הוא עכשיו מועמד. להתחתן, הוא רווק, הוא רווקה. כהן חייב לבדוק עם הבחורה הזאת שחזר בתשובה, אם היא אף פעם לא הייתה עם גוי. כי אם חיה עם גוי, אסור לכהן להתחתן איתה. הכהן מוגבל, גרושה לו, אתה עם גויה לו, גיורת לו, הבנתם? אז כהן, גם לא, כהן לא יכול. לא, לא, אז אני נתתי לך דוגמה של ייחוס, שזה ספציפי ורגיש לכהנים. עכשיו בוא ניקח אחד שלא כהן. לא, זה לא משנה. אז הוא גם צריך לבדוק אם הכל בסדר איתה. עכשיו, מי שלא כהן, מה הוא רוצה לדעת על בעלת תשובה? אבל התשובה, האם באמת הם יהודים? או לרוסיה למשל, צריך לבדוק. זה בעלת תשובה. האם הם באמת יהודים? צריך לבדוק את הייחוס שלהם. עכשיו, בעלת תשובה, מה עוד יכול להיות? בעלת תשובה, ניגש הבחור היהודי, היא הייתה כנראה רגילה לכל מיני דברים בעבר. האם באמת באמת חזרה בתשובה אמיתי, או שהיא תחזור לסורה יום אחד? אולי יש לה אחים ואחיות שהם לא כמוה, יש אולי בעיות עם ההורים שלה. איזה מין בית היא גדלה אם היא חוזרת בתשובה? בית... אז צריך לבדוק את זה. אז יש כאלה שאומרים, אני מעדיף לא. אבל מה יעשה האדם אם מלמעלה, אלו מלמעלה משטחים. אנחנו לא משטחים. מלמעלה משטחים. מלמעלה אמרו, יוסי מתחתן עם שולה. ושולה בעלת תשובה. נכון? לא יעזור שום דבר. ההורים יכולים לריב עם הבן. הוא פתאום יתאהב בה. אם זה אמור להיות מלמעלה, זה יקרה. את מבינה? אז מה שאלה אומרים שהם מעדיפים שלא, זה כנראה, גם כן מהשמיים, פשוט בת זוג לא נמצא בחוג בקצה השני. בדרך כלל, בדרך כלל, לא תמיד, אבל בוא נגיד 70% הבן זוג, בת זוג נמצא בין דומים, פחות או יותר. היום, כיוון שזה שלב של קיבוץ גלויות, יש כבר תימנים, הונגרים, אשכנזים, ספרדים, בוכרים וגרוזינים, הכל יש, כי זה קיבוץ גלויות. היום כולם ישראלים. אבל יש עדיין חסידים, שבחסידות הם רוצים להקפיד שהחינוך יהיה חסידי טהור. ואם האישה או הבעל בא מרקע אחר לגמרי, ייתכן שזה לא יהיה מקובל. אבל גם שם יש יוצאים מן הכלל. אבל מותר לכל אחד להגיד, אני מעדיף שזה יהיה הכי דומה לי, כי אני רוצה מה שדומה לי. אבל אם הקדוש ברוך הוא החליט אחרת, זה לא יעזור שלה. זיווגים זה מן השמיים. לא, אבל חנים. כן. בחב"ד. כן. אין באופן, יש בחורה שחזרה בתשובה, הוא מחוג של חוזרים בתשובה, לא מבית. לאו דווקא, אבל כן, כן. ככה אני... כן, לפעמים זה מה שמתאים. כן, הם הכי מתאים. כן, אבל לא תמיד קורה ככה. אבל לא רוצים. כן, אני למשל, אני דתי, אני דתי, לי זה, כששואלים אותי מה אני רוצה בשביל הילדים, אני תמיד נותן תשובה פשוטה מאוד, מה שהשם רוצה. מה אני מעדיף? אני מעדיף מדרום אמריקה, אני מעדיף, יש לי עדיפויות, יש לי עד האחרונה, כן, אין גבול, מה אני מעדיף? אבל זה לא חנות שאפשר, אני רוצה שוקולד ואני רוצה כזה צבע וכזה, זה לא כזה, אבל מותר שיהיה לנו עדיפות. עדיפות זה לא בעיה, שאני מעדיף. אני אומר את זה לכולם, ואני לא מצטער להגיד את זה. אשתי לא אוהבת לשמוע את זה. אני רציתי בחורה, גם כמדרום אמריקה, כמוני. ואני תמיד אומר, קיבלתי 95% ממה שרציתי בי. אבל 95% זה טוב? ברוך השם. אבל אתה אמרת עליי. אמרתי לה, זה לא אוהבת. נכון, איך ידעת? כן. אבל 95%. אז היא אומרת לי, מה אני יכולה לעשות כדי להשלים את החמישה? היא אומרת לי את זה. אמרתי, את לא יכולה, את לא יכולה, אבל אל תדאגי, בסדר, אני מוותר לך על זה. אתה עדיין נצורי. כן, ברוך השם. שם, ברוך השם, יש את חיל. כן. חיל אותו מזל.
זה כבר משאלה במזלות. זה משהו אחר, כן. טוב. לא, לא, היא נולדה בלוס אנג'לס. אבא שלה מאירופה, אמא שלה בוכרית. כן. זאת הבעיה. שחסר, כן. לא, בערך. כן, לא, היא דווקא מדברת עברית, כן. כן, היא מדברת עברית. בבית דיברו עברית, כן. טוב, מה הבעיה אם כן? דיברנו על מעלות שבתשובה. אנשים שוכחים שכמו שהם שומרים על הבריאות, והיום יש מלא ספרים על דיאטות למיניהם, לרדת במשקל בריאות, אבל זה הבריאות מהגוף. מה עם הבריאות של הנשמה? התשובה האמיתית זה שאדם באמת רוצה לתקן את עצמו מבחינה רוחנית, ולעשות דיאטה רוחנית, לא לכעוס, להפסיק לדבר, רכילות וכדומה. צריך גם לשמור על הנשמה. מה קורה? מי מפריע לנו עם כל זה? מי משפיע עלינו כשלא נחשוב על השקעה בנשמה? זה החברה. אז יש לי פטנט, אני שמעתי את זה ממישהו אחר, פטנט הבא שיכולה קצת לעזור לנו עם החברה. החברה אומרת, זה לא נכון, זה כן נכון. כך אחד שלא מאמין. לא מאמין. שאל אותו, לאן אתה הולך אחרי המוות? הוא הולך לכלום, כי אין כלום. נכון? עכשיו, אתה אומר שכולנו הולכים למוות, אחרי המוות, לכלום. עכשיו, מה הדת אומרת? שאחרי המוות אני הולך לגן עדן, ואתה הולך לגיהנום, חז ושלום. אז עכשיו, לפחות אצלי יש 50%. 50% שאני צודק, נכון? 50-50. לי יש 50%. לדעתך, אם אתה צודק, אתה גם ככה וגם ככה אתה עבוד. בדרך שלך, בדרך המחשבה החילונית, איך שלא יהיה חילוני במחשבה שלו, הוא אפס סיכויים. אין שום כלום. כי גם במחשבה שלו, אחרי המוות אין כלום, וגם כן, מה שאני אומר עליו, אחרי המוות אין כלום, אם נקרא לזה אין כלום. אם הוא יסכים לדעתי, למחשבה שלי, לדרך, לאור החיים שלי, אז לפחות יש לו פה 50% chance, 50% שמשהו נשאר לאחר המוות. הבנתם פה את ההיגיון פה? לדעתו, למחשבה והשקפה החילונית, גם ככה וגם ככה הוא עבוד, איך שלא יהיה. בתור חילוני. אבל אם הוא יהיה דתי, אם הוא ישמור על המצוות, אז יש לו 50, בוא נגיד שיש רק 50. אלו, זה או זה או זה. אז זה תוח. אז כן. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אתם באים לחתונה, ומישהו אומר לכם, אני הייתי במטבח, וראיתי שישהו שם רע על עכברים לתוך המרק. אתם תאכלו את המרק? לא. או אולי הוא משקר. אבל אם יש 50-50 chance, ליתר ביטחון. נכון? אם יש 50... נכון. אבל אם יש 50-50 chance שהוא אומר את האמת, אז מי ייקח סיכון כזה? זה כמו שעכשיו אומרים לא לנסוע נהג הרכב. כן. נכון, כן. הבנתם? אז אם יש 50-50 chance שזה מסוכן, לא הייתם מסתכנים. אז גם כן פה, למה להסתכן? אם יש 50-50 chance שזה אמת, שהדתיים צודקים, שהתורה היא אמת, אז למה לך להסתכן? כי לדעתך, לדעת ההשקפה החילונית, זה לא משנה. גם ככה זה עבוד, גם ככה זה עבוד. אבל כבוד הרב, סטטיסטיקה, אני כל שבוע אני קונה לו. כן. וכי זה הלכת שהשם זה תלי להרוויח את 50. לא, זה לא 50%. או שאני לא מרגיש. לא, לא, לא. מבחינה סטטיסטיק. זה 1 ב-6 מיליון, אני חושב, מיליארד, שכחתי, כן. טוב, בוא נס... אבל אתה אמרת שאם אדם עושה תמורה, כן. אז אין ערך. זה לא אותו ערך, אבל זה שווה משהו. הוא עדיין מקבל על זה שכר. כן, גם אם הוא עשה את זה לשם הנאה עצמי, הוא עשה את מה שהיה מוטל עליו. טוב, איך עוזרים בתשובה? אדם רוצה עכשיו לדעת איך לעצור בתשובה. אני רק אגיד לכם בקצרה. ראיתם פעם את המחזה הבא? אבא לא היה בבית כמה שבועות, נסע לארץ, חוזר אחרי כמה שבועות, והילד בן השש רואה את אבא אחרי כמה שבועות. מה הוא עושה הילד בן שש? אבא, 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 אבא. נכון? אחרי כמה שבועות, ילד בן שש, נכון שיש לו התלהבות? למה אין למבוגרים את אותה התלהבות שיש לילד? מה זה? לא כולם. נכון, לא לכולם יש את אותה התלהבות בדיוק כמו לילד. כי המבוגר כבר התרגל לזה. זה הכל עניין של הרגל. נכון? הבעיה היא עם ההרגלים האלה, החיים משכיחים, משכיחים מאוד, ולכן היהודי לא תמיד, גם הגוי, אבל במיוחד אנחנו מדברים על יהודים, לא תמיד נזכרים בדבר הנכון לעשות, ולא כל כך מתלהבים יותר מהתפילה ומהחגים, ולאט לאט, בגלל ההרגל, לאט לאט זה דועך. אז מה עושה התורה? בשביל מה אנחנו לומדים פה? זה לא רק בשביל ידע. התורה יש לה כוח מיוחד מאוד לחדשות.
זה מחדש, זה מרענן אותו, זה באמת, זה ממלא, אני נוסע פעם בשנה לארץ. למה? סיבה אחת פשוטה. אני ממלא את המצבר הרוחני. אני הולך ואני אומר, רק רגע, פה דרכו אבותיי, פה היה בית מקדש. כן, אני ממש מרים את הבלים, אני מנשק אותם. אני מתלהב מזה, כי אני מזדהה עם זה. זה לא שאני בא לאוגנדה, אני בא לארץ ישראל. אבל אנשים שוכחים, אנשים פשוט התרגלו. במיוחד, היום אין יותר שיורדים מהמטוס. היום יש שרבולים, נכון? אז אין. טוב. זה צורך בכחול בארץ. כן, נכון, כן. כן. אז התורה מאוד חשובה. מי שחוזר בתשובה, לומד תורה, זה מרענן אותו, זה מחדש אותו, זה נותן לו כיוון בחיים, את השקפות הנכונות. זה דבר שתמיד יעזור לבעל תשובה שבאמת רוצה להתחזק ויש לו לחצים, שילמד. קבל כיוון וגם כן התחדשות. להתבונן בניסים, כתוב שזה מאוד עוזר לבעל תשובה, תתבונן בניסים שקרו לעם ישראל במלחמת השחרור, אפילו לאחרונה. אל תלך אחורה, כמו ששת הימים. רק עכשיו. עכשיו באופלת יצוקה. ניסים ונפלאות. לא להיות אטום, יש מדי הרבה אנשים אטומים, את יודעת מה זה, נכון? תסתכל, אחד הדברים שהכי עוזר, שאנשים באמת לא מספיק עושים, זה הכרת הטוב. אתם יודעים מה זה הכרת הטוב? את יודעת פרסית, נכון? אז לא להיות משוק, זה את מבינה, נכון? לא להיות כפוי טובה, נכון? אלא מי שעשה טובה, אז תגיד תודה רבה. כל הברכות שאנחנו אומרים, ברוך פורה פרי העץ, שחיינו וקיימנו, ברכת המזון, זה להביע תודה לקדוש ברוך הוא, להתרגל שהוא זה שמשפיע, הוא זה שמזין, הוא זה שנותן לנו, אז זה עוזר לנו עם הקשר שלנו איתו. אז אם עם בני אדם נתרגל ככה, להגיד תודה לבני אדם, זה יעזור לנו גם כן להגיד תודה רבה לה. אבל זה כל הרעיון של הברכות. אבל זקנים שיכולים ללמוד תורה. כן, בטח, יש כל מיני רמות בזה, כן. באיזה מצווה להתחיל של דברים? אז בדרך כלל מתחילים עם מצוות קלות, כמו תפילין וכדומה, אבל אני מאוד מציע להתחזק במצוות קיום השבת, כי השבת יש לה כוח אדיר למשוך את האדם לקיום יתר המצוות. כך כתוב בספרים שהשבת מצווה גוררת מצווה, ואין ספק שכל מצווה חשובה, אבל כדאי להתחיל כמה שאפשר, כמה שיותר מהר עם השבת, כי זה מה שידרבן את האדם יותר מכל דבר אחר. כמובן שלניח תפילין 5 דקות כל יום זה לא ביג דיל. עוד דבר, אני שם דגש על ברכות, כי ברכות זה איזי. אתה אומר תודה רבה לשוטר שנותן לך רפורט, אז תגיד תודה רבה לך שאחד נותן לך חיים, נכון? תתגיד, שוב, זה הכרת הטוב. ברכות, ברכות זה דבר קל מאוד. אני לסיום רוצה רק להקדיש כמה דקות לתקופה שלנו, ימות המשיח. מדוע כדאית התשובה היום בימות המשיח? דרך אגב, אתם יודעים שהתורה מבטיחה שלפני שהמשיח יבוא, חלק גדול מהעם היהודי יחזור בתשובה. התופעה שאנחנו עדים, אנחנו רואים היום, ב-25-30 שנה האחרונות, שיהודים מתעוררים בתשובה בכל העולם, במיוחד בארץ. עשו חשבון בערך 1,000,000 יהודים חזרו בתשובה. כן, אין הכוונה, לא כל המיליון אולי 100% דתי, אבל לפחות התקרבו יותר. כן, דווקא נתניהו, לא יודע, כן. כן, כן, אחר כך, כשיבוא המשיח, כן, כן. עכשיו, איזה... לא בדיוק, לא. איך באמת צריך להתחזק, במה צריך באמת להתחזק, דווקא בימים האלה, והשאלה היא פה גם לדתיים, במה הם צריכים להיות. כל אחד מכיר את עצמו ויודע מה החלושות, אבל במקרה צריך אמונה, יש הרבה אנשים שהאמונה שלהם, גם דתיים, חלשה, הם חושבים שיש להם תואר אקדמי, זה מה שיציל אותם. פרנסה זה מן השמיים, זיווגים זה מן השמיים, לא לדאוג יותר מדי. אני אומר לכולם על בת שהיא כבר התבגרה והיא עוד לא התחתנה, מה את חושבת? את חושבת שזה לא בת של אלוקים? גם הוא דואג לה. גם הוא רוצה שהיא תתחתן. מה? זה הכל, צריך להתחזק באמונה. צריך להתחזק בצניות. לנשים מאוד בצניות, לא למשוך יותר מדי תשומת לב ממישהו שהוא לא בעלך. צניות זה דבר חשוב מאוד שצריך לעבוד עליו. גברים שחטאו בזרע לבטלה צריכים לתקן את הנקודה הזאת של מה שנקרא תיקון היסוד, שהרב נחמן מברסלב מאוד דיבר עליו. זה דבר שמאוד במיוחד בדור הזה, שהוא פרוץ בעריות, ויש כל כך הרבה, הדתומה משתוללת בחוצות, צריך מאוד להקפיד על זה. צריך לזכור שההתעוררות פה למטה, אם היא נעשית מעצמנו, יותר חשובה ממה שאם הקדוש ברוך הוא מעורר אותנו בכוח. אם אנחנו עושים את זה בעצמנו, זה הרבה יותר חשוב. מי שחטא, שיתפלל לאלוקים שיעזור לו, כי תפילות על תשובה, הקדוש ברוך הוא עונה להם. אם זה דבר, הקדוש ברוך הוא תן לי רוס רויס, מה פתאום? זה רק יפריע לך בחיים. אני לא רוצה לפנק אותך יותר מדי. לא נתת לך משהו כי לא כדאי לך. אבל אם מבקשים על דבר שהוא טוב, דברים רוחניים, הקדוש ברוך הוא תמיד שומע ותמיד עוזר. אדם לא יכול לדעת על בטוח
הקדוש ברוך הוא תשכנע את הבחורה הזאת, אני רוצה להתחתן איתה. מי אומר לך שהיא שלך והיא מתאימה לך? תגיד במקום זה, הקדוש ברוך הוא תשלח לי את זאת שמתאים. תן לי את הפרנסה שמתאים לי, אולי זה לא מתאים. שיקבל אותי בעבודה. אולי זה לא מתאים לך, אם הוא לא מקבל אותך, זה סימן שזה לא בשלך. צריך לחזק את האמונה והביטחון, ולהתפלל תפילה יותר כללית. הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה שטוב. אבל בדברים רוחניים, תמיד אפשר לבקש, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו בתשובה. אבל זה לא להשיג דברים, אם אתה השתדלות... לא, אדם צריך תמיד להשתדל, אבל צריך לבקש גם, כי צריך המון להתפלל, שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו במאמץ שלנו, שזה יצליח, ואם זה לא מצליח, אולי זה סימן שזה לא בשבילנו. יש דברים שהם מאוד מסוגלים לחוזר בתשובה, להגיד אמן יהיה שמי רבה בקדיש, בכל רם זה מאוד עוזר, להגיד את סדר הקורבנות, אין קורבנות היום, אז מי שואל את הקורבנות, הגברים במיוחד, זה כאילו מביא קורבן, להגיד למשל את שירת הים, אז יש עם משה בכוונה, זה דברים שיש להם כוח סגולתי לעזור למי שחטא ורוצה לעזור בתשובה. להעביר על המידות, להעביר על המידות, הכוונה זה להיות וטרן. נכון שאני צודק, אבל אני מוותר לך. אני לא יעמוד על דתי תמיד. מידה כזאת מעוררת, מאוד מאוד עושה רושם למען, אומר הקדוש ברוך הוא, רק רגע, הוא מוכל, מוותר, לא עומד על דתו, גם אנחנו לא נעמוד על שלנו. מידה כנגד מידה. שוב, דבר שהוא סגולתי. התבודדות זה גם כן דבר שעוזר, אדם מתבודד ומדבר לאלוקים כמו שהוא מדבר לחבר שלו. מי שלא לא ניצח את היצר יום אחד, שלא יצטער יותר מדי, העיקר שלפעמים הוא מנצח. לפעמים, אם אתה מנצח לפעמים זה כבר טוב. לא, העיקר לפעמים, אם הוא תמיד מנצח היצר, אוי ובוי. אבל לפעמים מנצחים. זהירות מאוד מתאוות ופינוקים, כי הפינוקים והתאוות מפריעים לנו. אדם שיתרגל לפינוק, אז זה יהיה לו קשה מאוד לזהם מפינוקים. וצריך לזכור שעוד מעט התשובה כמעט ולא תעזור. כי ברגע שהדברים יהיו יותר ברורים, ברורים מדי, זה לא יהיה בגדיל לחזור בתשובה. זה העיקר זה התשובה, זה היום. אני רק רוצה לספר לכם סיפור שזה ממש מראה לנו עד כמה אנחנו בימות המשיח. מה כתוב שיקרה בימות המשיח? שאליהו נביא יבוא לבשר על הגאולה. שהתופעה הזו של החזרה בתשובה תהיה מאוד ברורה. שתהיה תנועת תשובה. ואם אנחנו נעשה את התשובה בזאת השם, אז הגאולה תבוא בלי יסורים, היא תבוא יותר מהר. כך כתוב. ומה כתוב בנביא? וישיב לבבות על בנים ולבנים על אבותם, שיהיו ילדים שיחזירו בתשובה את ההורים שלהם. שמעתם, נכון? תופעה שאף פעם לא הייתה קיימת. אז תשמעו את הסיפור הבא. היה זוג צעיר עם ילדה, שעברו מאיזה עיירה קטנה לעיירה אחרת, וחיפשו בית ספר לילדה. היה רק בית ספר אחד במקום החדש, בית ספר יותר דתי. ילדה קטנה, ילדה בת 6-7, שלחו אותה לגן. יום אחד הילדה חוזרת הביתה, היא למדה להדלקת נרות לשבת, שואלת האמא, אמא, למה את לא מדליקה נרות? ומה עונה אמא ישראלית טיפוס? אל תגידי לי מה לעשות. נכון? אז הילדה אומרת לה באותה חוצפה, אמא, אז אני אדליק בחדר שלי, אוי ואבוי לך. מה עשתה הילדה הזאת? יום שישי ניגשה למכולת בבוקר, הלכה למכולת לבד. יש לך שתי נרות? הוא חשב שהיא צריכה נרות נשמה. אז הוא נתן לה שתי נרות נשמה. הלכה לחדר שלה, הדליקה שתי נרות. אמא ניגשה, מה זה? מה? מה זה? עונה לבת, אמא, אחת בשבילך ואחת בשביל אבא. האמא קיבלה שוק חייה. התחילה לבכות, כי היא זוכרת שאמא שלה כן הייתה מדליקה נרות. אז זה היה זוג ספרדי, לא אשכנזי, היו קרובים למסורת. אבל בכל זאת התרגשה מאוד, החליטו להצטרף יום אחד לסמינר, ובסמינר חזרו בפעם. הילדה הזאת הדליקה נרות, החזירה את ההורים לתשובה. כן, כן. זה סיפור שמאוד התפרסם. זה אחד מהסימנים הברורים שבאמת הגאולה מתקרבת, וככל שתהיה יותר תשובה, אנחנו יודעים שיהיה יותר ניסים גלויים ופחות ייסורים, ינצלו יותר אנשים, ולכן אני רוצה להזכיר לכם שמי שיחזור בעזרת השם בתשובה עכשיו, הסיכויים טובים מאוד שיחיה ויזכה לראות את המשיח. זה דבר גדול מאוד, כי אנחנו חיים בתקופה הזאת, אבל לראות את הניסים ולראות את המשיח צריך גם זכות. אז לכן זה הזמן, זה הזמן להתחזק, זה הזמן גם לחזק אחרים. ולהשפיע אחרים. לא, it's never too late. It's never too late. אף פעם לא מאוחר מדי. כל אחד צריך לפחות לקבל על עצמו קבלה אחת, כי הקבלה הקטנה תעזור לו בזאת השם בהמשך להתחזק, במיוחד באמונה. וברגע שאנחנו נהיה יותר חזקים, נוכל גם להשפיע על אחרים. כי אם אדם הוא חלש, הוא לא יכול להשפיע על אחרים.
אבל לפחות להיות יותר גמיש לרעיון הזה, שאם זה אמת, אז למה שאני לא אקח על עצמי משהו, לפחות להוכיח שאני נאמן לאמונה הזאת שהאבותיי היו מוכנים להקריב את כל החיים שלהם עבור זה. וכפי שאמרתי קודם, אלה הם הרגעים האחרונים, אני אומר לכם שהפסח הזה, בזאת השם, אנחנו נשמע בשורות טובות. תודה רבה.